אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים, וברוכים הבאים לפרק 25. מה קורה? איך הולך לכם בקיץ? אני מקווה מאוד שהכל טוב, ושהחום הכבד לא גורם לכם להתבאס. היום בפרק אדבר עם חברי הטוב גיל פוזנר, שאותו כבר הכרתם בפרק הקודם שעשינו יחד. גיל עומד לפתוח בברצלונה גלידריה עם טאץ' ישראלי וטעמים יהודיים מיוחדים שלא תוכלו למצוא בשום מקום אחר. בשיחה נדבר על ההבדלים שיש בין פתיחת מסעדה לפתיחה של גלידריה, ועל התחרות הקשה שיש בתחום. גיל גם יספר לנו על התהליך הארוך והמאתגר בדרך לפיתוח הטעמים המיוחדים שלהם, וכמה שזה לא ממש עוזר לו לשמור על הדיאטה. בקיצור, הולך להיות לנו פרק סופר מעניין. אז יאללה, שימו את המזגן על טורבו ואת הווליום של האוזניות על פול, כי אנחנו מתחילים. היי גיל, מה קורה? מצוין, מה שלומך? אני בסדר, אתה יודע, היום אני מסתכל בטלפון על הטמפרטורות, לראות אם זה יום שלוקחים את הילדים לבריכה או שלא. ואני הסתכלתי בטלפון וראיתי שהטמפרטורות זה יום שחובה בריכה, לפחות פעם אחת, אם לא גם לבוא אחר הצהריים שוב לבריכה, כי חם מאוד בחוץ. נכון, נכון. גם אצלנו חם מאוד. בברצלונה הגדירו המון פארקים ומקומות ממוזגים כרפוחיו קלימטיקו, מקלט מהחום. זה בעצם מקומות שבהם ניתן קצת להצטנן מהחום הכבד הזה. יצא לך לצאת החוצה ולהגיע לאחד מהמקומות האלה, או שעדיין לא? בוודאי. עכשיו, כל הסטנדרטים לגבי איפה הולכים לשבת כדי להיפגש עם חברים, או לאכול ארוחת צהריים, הם מתמקדים אך ורק בעוצמת המזגן שהמקום מציע. אם פעם היינו מסתכלים על הדירוג של האוכל בגוגל או על התמונות, היום אנחנו מתייחסים או מייחסים חשיבות הרבה יותר גבוהה לעוצמת המזגן. אני מתאר לעצמי שאתם לא היחידים שרוצים לשבת ליד המזגן. קורה לכם לפעמים שאתם כבר מגיעים למקום, אבל מחליטים ללכת ממנו, כי כל השולחנות שנמצאים ליד המזגן כבר דפוסים, או כי המזגן לא ממש מצליח לקרר? בוודאי. אני יכול לספר לך שאנחנו מאוד אוהבים קפה, ובברצלונה יש טרנד מאוד חזק, שנקרא בספרדית קפה דה ספציאלידד.
זה אומר קפה איכותי, וזה קפה שבדרך כלל אתה גם משלם עליו פי 2. לעומת הקפה הספרדי המסורתי, שיש לו בעיקר טעם של פחם. של מכונה שלא ניקו אותה. אף פעם. אז אנחנו מוצאים את עצמנו, מתפשרים על הקפה האיכותי, ומסתפקים במקומות עם הקפה השרוף, כי שם, קודם כל, כמעט אף אחד לא הולך לשתות קפה, ושתיים, המזגן מאוד טוב. אז בעצם אתם בקיץ עכשיו מגלים את העיר מחדש, מנקודת המבט של המזגן. זאת אומרת, מקומות שקודם לא הייתם מבקרים בהם, הופכים להיות המקומות להיות בהם. נכון מאוד. וגם הדרך הביתה ברגל משתנה. היא לא תמיד הדרך הכי קצרה, אבל היא בהחלט הדרך הכי מוצלת. ותגיד, מה איתכם? לכם, יש מזגן בדירה? יש לנו, לשמחתנו, 2 מזגנים. אחד בסלון, ואחד בחדר השינה, והם עושים ביניהם משמרות. זאת אומרת, לפחות אחד מהם עובד. יש הרבה אנשים שיש להם מזגן בבית, אבל השאלה איך הם משתמשים בו. יצא לי להיות בלא מעט בתים שידעתי שאני מגיע לבית עם מזגן, אבל היה בלתי נסבל בתוך הבית, כי המזגן פועל מה שנקרא גם חלש וגם על הטמפרטורה, מה שנקרא על הסוויט ספוט, כמו שאומרים באנגלית, שאם אתה תעשה עוד 2 צעדים, אתה תתחיל להזיע. זאת אומרת שזה מזגן שמיועד אך ורק לאנשים שלא זזים לשום מקום. אחרת ההרגשה לא נוחה. ויש בתים הפוכים, כמו למשל הבית של ההורים שלי, שהמזגן דולק תמיד על טורבו של 16 מעלות. ואם אתה נמצא בכיוון שלו, אתה קופא למוות. איפה זה אצלכם? אני חושב שאצלנו זה איפשהו באמצע. אנחנו מזגן בטמפרטורה של 24 מעלות, וזה מאפשר לנו כנראה גם לזוז בלי להזיע וגם לא לקפוא. עכשיו, גיל, אני רציתי לדבר איתך בפרק הזה על פרויקט מאוד מיוחד שאתה לוקח בו חלק, וזה פתיחת גלידריה. זאת אומרת, מקום שמכין גלידות. תוכל לספר קצת איך הגעת לזה? אז אני גם אגיד שאני שמח להתארח שוב, כמובן, ובהמשך לשיחה על עומס החום, זה בהחלט נושא שהוא רלוונטי, וגרם לי בעצם לחשוב על הרעיון הזה, בנוסף לעוד מספר שיקולים שיותר קשורים לתפעול העסק. מה הכוונה לשיקולים? מה זה שיקולים? שיקולים הם דברים שאתה צריך לקחת בחשבון או להתחשב בהם לפני שאתה מקבל החלטה. אוקיי, אז איזה שיקולים הובילו אותך בהחלטה לפתוח גלידריה? הדבר הראשון, אני חושב, הוא שכולם אוהבים גלידה. קשה מאוד לפגוש מישהו שמצהיר, אני לא אוהב גלידה. זאת אומרת, גלידה
היא דבר שעושה לכולם טוב בלב. מילדים קטנים ועד, כמו שאנחנו מגדירים אותם בעסק, ילדים גדולים. השיקול הנוסף הוא שהתפעול של הגלידה והייצור שלה לא מצריך כוח אדם גדול. זאת אומרת, מספיק מעט עובדים כדי לייצר כמות גדולה של גלידה. זה נשמע מעניין, כי בעצם במסעדות חלק גדול מההוצאות של העסק הולך על תשלום משכורות לעובדים. אני מתאר לעצמי שכשאתה ניהלת מסעדת ברנץ' ישראלית בברצלונה, הכרת את זה מצוין. נכון. מסעדה היא עסק מאוד מאוד מורכב ומאוד לא פשוט. המון אנשים נהנים ללכת למסעדות, אבל לא תמיד מבינים כמה קשה ומורכב לתפעל את המסעדה בצורה טובה. כשאתה אומר לתפעל, הכוונה היא בעצם להפעיל את המסעדה, נכון? נכון. בעצם לדאוג שהאוכל יהיה טעים ושהוא יצא בזמן ושהלקוחות יהיו מרוצים ושהעובדים יהיו מרוצים. וכל זה דורש המון תשומת לב ומאמץ מתמשך. ועדיין לא דיברת בכלל על כל העניין הכלכלי, שבניהול של מסעדה ממש צריך לשים לזה לב, לכמה חומרי גלם, זאת אומרת, כמה פרודוקטים אתה קונה, ובאיזה מחיר, ואיך אתה משתמש בהם, וכמה בסוף אתה נאלץ לזרוק. אלו דברים שאני מתאר לעצמי שהם בכלל לא פשוטים. אתה צודק בהחלט. המנוע בעצם של המסעדה ומה שמאפשר לה להמשיך לפעול הוא בעצם המנוע הכלכלי. זאת אומרת, אתה תמיד צריך לשים לב למספרים, להוצאות ולהכנסות. ובמה שונה גלידריה ממסעדה? מעבר לעובדה שיש בה פחות עובדים. אז עבורי השינוי המהותי, ואני מזכיר שזאת תהיה הגלידריה הראשונה שאני פותח, אז אני עוד לא מדבר מניסיון, אני רק מדבר מאיזושהי הבנה תיאורטית. ההבדל המהותי הוא שעיקר ההכנות ועיקר המאמץ בגלידריה קורה בעצם עוד לפני שפתחנו את הדלתות. ובמסעדה זה קצת הפוך. זאת אומרת, מרגע שפתחת את הדלתות, אז בעצם מתחיל כל האקשן. יש המון דברים במסעדה שאתה חייב לעשות תוך כדי תנועה. רגע, אז אם הבנתי אותך נכון, בגלידריות אין הרבה הפתעות. ומרגע שפותחים את החנות והלקוחות נכנסים פנימה, הכל בעצם אמור לזרום חלק. כל הגלידות כבר מסודרות בתוך הוויטרינות, ומה שנשאר בתכלס לעשות, זה רק לשים אותן בגביעים או בחוסות. הבנת נכון. זו המחשבה וזו הכוונה, ולכן בחרתי בגלידריה ולא בעוד מסעדה. פה אתה נכנס
למשהו שמאוד מעניין אותי. גלידריות יש מלא. כל עיר גדולה בעולם פשוט מפוצצת עכשיו בגלידריות. גם העיר ברצלונה מלאה בהן. בכל מקום שאתה לא מסתכל, אתה רואה תיירים שעומדים במקום ומלקקים גלידה. השאלה שלי היא איך אתה מתכנן להפוך את הגלידריה שלך למשהו מיוחד, שאנשים ירצו להגיע דווקא אליך, ולא לקנות את הגלידה שלהם במקום יותר קרוב או יותר זול. אז אתה מאוד צודק, יש המון גלידריות ברצלונה, כמעט בכל פינה, אבל אני חושב שלא כל מקום שמוכר גלידה הוא גלידריה. אם נשווה את זה אולי לעולם הפאיה פה בברצלונה, יש המון מקומות שמוכרים פאיה, אבל רובם הם לא מקומות שמוכרים פאיה אמיתית. ואני גיליתי שעולם הגלידות, כמו כל העולמות בעולם הקולינריה, הוא עולם בפני עצמו. זאת אומרת, זו ממש מלאכה מורכבת ומדוקדקת, שהעיקר שלה הוא בעצם כימיה, ולעשות גלידה אמיתית בצורה מסורתית, שאנחנו מכירים אותה תחת השם ג'לאטו, זה דבר לא פשוט בכלל. אז יש המון גלידריות בברצלונה, אבל עדיין יש מעט מאוד מקומות שמציעים ג'לאטו אמיתי. אני יודע שהלכת לקורס להכנת גלידות. תוכל לספר קצת על החוויה הזאת? הלכתי לקורס אצל בן אדם שהמקצוע שלו נקרא מאסטרו ג'לאטרו, והוא מאוד מוכר בתחום הגלידות בברצלונה, הוא גם זוכה פרסים בינלאומיים על איכות הגלידה שלו, והוא בעצם המקצוען שמלווה אותנו ומוודא שאנחנו שומרים על הכללים, משתמשים במוצרי גלם איכותיים, ובכך בעצם מציעים את המוצר הסופי שהוא ג'לאטו איכותי עם ניחוח ישראלי. נשמע מקסים. ותגיד, באיזה שלב אתם נמצאים עכשיו? אנחנו עדיין בשלב פיתוח המוצר, שבו אנחנו נמצאים בחלל זמני, ובעיקר מבלים את רוב היום בלעשות טעויות ולטעום אותם. לעשות טעויות בגלידה ולטעום אותן. זה ממש נשמע כמו חלום, לא? כן. בטח אתם עולים הרבה במשקל בתקופה הזאת. לצערי, גם בתקופה הזו עולים במשקל. ברור, אין מה לעשות. תוכל לספר לי על טעמים שעבדו לכם וטעמים שקצת פחות הצליחו? אז התחלתי לספר לך על הרעיון בעצם לייצר ג'לאטו מסורתי, אבל עם ניחוח וטעמים שאנחנו מכירים יותר מארץ ישראל. אנחנו נעזרים במאסטרו ג'לאטרו להגיע למתכון הנכון, וכדי להגיע למתכון הנכון,
בעצם הידע והניסיון שלו חוסך לנו זמן במה שנקרא תהליך פיתוח המוצר בניסוי וטעייה. אחד הטעמים שאנחנו רוצים לפתח יהיה גלידת לבנה וזעתר. ובעבודה על הפיתוח של המוצר מתגלים פערים. זאת אומרת, אנחנו מאוד יודעים איך צריך לטעום לבנה עם זעתר. אנחנו גדלנו על זה, וכשתיארנו את המרכיבים או את התוצאה הרצויה ליועץ, לא דאגנו להזכיר לו שהבסיס של הלבנה הוא יוגורט חמוץ. ובעצם מה שקיבלנו היה ג'לאטו מקרם אנגלז, שזה הבסיס המתוק לרוב הטעמים שאנחנו מכירים, עם וניל וזעתר. זה לא נשמע משהו. לא, זה היה מאוד רחוק מלבנה וזעתר. תגיד, אבל מה אתם עושים עם כל הניסויים האלה? כי חלק מהגלידות בטח יוצאות טעימות מספיק כדי לאכול אותן, ולא לזרוק אותן לפח. אז התשובה האמיתית שהתוצאות הטובות ביותר, אבל עדיין לא מספיקות, נאכלות בדרך כלל בחלל עבודה. והתוצאות הטובות פחות הופכות להיות מתנות לשכנים וחברים. זאת אומרת שכדאי מאוד להיות חבר של מישהו שפותח גלידריה, לא? תמיד, תמיד. אלה החברים הכי שווים. פתאום כולם רוצים להיות חברים שלך, גיל? כן, אני מניח שכשאתה חוזר מהעבודה ונכנס בדלת של הבניין, כל השכנים יוצאים החוצה ונתקלים בך בטעות ושואלים אותך, מה שלומך, גיל? ומסתכלים לראות אם יש איזה טאפר ביד. גדול. תגיד, חוץ מגלידה בטעם לבנה, על איזה עוד טעמים אתם מתכננים? עלינו על רעיון של לנסות ולייצג את המטבח היהודי הנודד, ולהביא אותו לעולם הגלידות. מה, בעצם אתם הופכים קני דלח לגלידה? משהו כזה. למשל, אנחנו רוצים לעשות גלידה מעוגת בסבוסה. בסבוסה זה עוגה מתוקה שעשויה מסולת, שקדים, מי הזהר, שזה מי פריחת התפוז, וזה קינוח שנוהגים להגיש במטבח הלבנטיני. וואי, זה נשמע ממש מדליק. יש עוד טעמים בקנה? זאת אומרת, עוד טעמים שאתם חושבים עליהם? אז טעם נוסף הוא למשל גלידת חרוסת. את החרוסת אנחנו מכירים מליל הסדר, וזה בעצם משהו מאוד טקסי ומסורתי. בכל ליל סדר מוגשת חרוסת, ולכל סבתא יש את המתכון הייחודי שלה לחרוסת שלה, שהיא לא דומה לאף חרוסת אחרת. תשמע, בדיוק בפרק שעשיתי על ליל הסדר, דיברתי עם אישה מהעיר סדרות, שבכל שנה מארחת את המשפחה שלה בארוחת ליל הסדר. בפרק היא נתנה מתכון לחרוסת, שהיה מאוד שונה בתבלינים שלו מהמתכון שאימא שלי מכינה.
אז אני מבין בדיוק על מה אתה מדבר. ויש לך עוד דוגמאות? אני יכול לתת לך דווקא מהמטבח היהודי האירופאי, שהוא לעשות גלידה מפרצל ושמנת חמוצה. פרצל ושמנת חמוצה? תשמע, גלידה בטעם עוגת בסבוסה, או בטעם חרוסת, אני יכול לדמיין איזה טעם יש לזה. אבל גלידה בטעם פרצל, ועוד עם שמנת חמוצה, זה עובד בכלל? בטח, גלידה לא חייבת להיות מתוקה, וזה כיף לנסות ולאכול דווקא משהו שהוא טיפה מלוח, אבל הוא עדיין קר וצונן. כשאתם חושבים על הטעמים האלה ואתם מנסים אותם, מתי מגיע השלב שאתם מחליטים שזה זה, ולא צריך להכניס יותר שינויים? אז כמו בעולמות של דיסני, כשזה זה, אתה יודע שזה זה. ולפעמים יש את הרגע המיוחל הזה, שאתה מכניס את הכפית לפה, אתה עוצם עיניים, ואתה פשוט יודע שזה זה. אז כמה גלידות בתכלס צריך לאכול עד שמגיעים לטעם הנכון? הרבה יותר ממה שאתה יכול לדמיין. מכיוון שהאתגר שלנו הוא בעצם להביא טעמים שהם פחות מוכרים בעולם הגלידה, ולא טעמים סטנדרטיים כמו וניל או שוקולד, אז יש הרבה עבודה לעשות. אין לכם פחד או חשש שאנשים יהיה להם קשה לקבל את הגלידות שאתם הולכים להציע? ואני שואל את זה בגלל שתי סיבות. סיבה ראשונה, כי מדובר בטעמים לא כל כך קונבנציונליים. זאת אומרת, לא כאלה רגילים שכולם מכירים. והסיבה השנייה, שמדובר, כמו שאמרת קודם, בטעמים יהודיים, שאולי לך נמצאים בזיכרון של הילדות, של המסורת, אבל לקוחות בברצלונה, שזו עיר שמגיעים אליה מכל העולם, לא מכירים את זה, ואולי לא מעניין אותם הסיפור הזה שמאחורי הגלידה. אני חושב שהעובדה שהטעמים שאנחנו קוראים להם הטעמים של המטבח היהודי הנודד, בסופו של דבר הם טעמים שהם מוכרים בכל אזור הים התיכון. וזה בזכות דרך התבלינים שעברה בארץ ישראל, אבל הגיעה גם לאירופה. זאת אומרת שגם במטבח המקומי הספרדי יש גרסאות דומות למנות וטעמים שאנחנו מכירים מישראל. הדבר השני הוא העובדה שבעצם ההצעה לגלידות קצת שונות, יש פה חידוש לקהל. והקהל יכול להתרגש ולנסות טעמים שהוא לא יכול לטעום בשום מקום אחר. גיל, ומה עם אותם אנשים שמחפשים את הטעמים הרגילים, כמו שוקולד, כמו פיסטוק, כמו וניל? יהיו לכם גם טעמים כאלה? התשובה היא כן, אבל אולי לא בצורה הקלאסית, או שהם לאו דווקא מכירים אותה ככה. זאת אומרת, למשל, האם תהיה לנו גלידה בטעם שוקולד? כן, אבל השוקולד שלנו יהיה בעצם עוגת יום הולדת.
אתה בטח זוכר בתור ילד את עוגות היום הולדת מהשוקולד, שהופיעו בכל יום הולדת, שזו עוגת ביסקוצ'ו, עוגה בחושה של שוקולד, עם קרם שוקולד ועליו סוכריות צבעוניות. בטח שאני זוכר. כשהיינו ילדים בקיבוץ, העוגה הזאת הופיעה כמעט בכל יום הולדת. אז עכשיו תחשוב עליה בתור גלידה. הבנתי אותך. זאת אומרת שאם מישהו בא ושואל, יש לכם שוקולד, אתם תגידו לו, יש לנו עוגת יום הולדת בטעם שוקולד. בוא תנסה את זה. בדיוק. כן, איזה מגניב. איזה מגניב. ומתי הכוונה שלכם לפתוח את הגלידריה? אנחנו כרגע מתכוננים לעונה הבאה. זאת אומרת, אנחנו נפתח את המוצר לתוך החורף, ולקראת הקיץ הבא, או יותר נכון, לקראת האביב הבא, אנחנו כבר נתכונן לפתוח. זה הרבה זמן, לא? אתה יודע, בעברית אומרים, דברים טובים לוקחים זמן. בהחלט. ושאלת השאלות, יש לגלידה שלכם כבר שם? כן? וואלה. לגלידה שלנו בחרנו לקרוא נבדה. גלידריית נבדה. מעניין. בחרתם בשם הזה כי יש כאן בעצם משחק מילים? זאת אומרת שיש יותר ממשמעות אחת לשם הזה? בדיוק. אז השם נבדה הוא כמובן מהמילה נייבה בספרדית, והפועל בעצם כשיורד שלג כבד, אז יש אונה נבדה. ובארצות הברית ישנה מדינה שנקראת נבדה, ובאופן אירוני היא בעצם מדבר. זה נשמע לי כמו אחלה של שם. במיוחד שעכשיו בקיץ להסתובב בחוץ מרגיש ממש כמו להסתובב במדבר. ואני מתאר לעצמי שכל מי שנמצא עכשיו בברצלונה היה רוצה שתבוא איזה נבדה בספרדית. סופת שלגים כזאת רצינית שתגיע ותקרר את הכל. טוב, גיל, עשית לי חשק. מתי אני יכול לקפוץ לנבדה ולאכול כמה כדורי גלידה שיזכירו לי קצת את הבית? תשמע, אתה לא הראשון שהוא חסר סבלנות לגבי הפתיחה של הגלידה שלנו. אני מבטיח לך שברגע שיהיה לנו תאריך פתיחה, אתה תהיה בין אורחי הכבוד באירוע הפתיחה. אם אני אורח כבוד, זה אומר שאוכל לקבל כדור אחד בחינם? בגלל שזה אתה, כן. איזה כיף. אז גיל, המון המון תודה לך על השיחה המעניינת הזאת, שגם גרמה לי אפילו להתקרר קצת בגלל המחשבה על גלידה, והיה לי מאוד מאוד מעניין לדבר איתך. ואני כבר מחכה לפרק הבא, שבו נדבר על נושא אחר. תודה רבה לך, עומר. אני גם מאוד נהניתי לספר ולדבר איתך על החום, על הגלידה, על המטבח היהודי הנודד, ובוא נדבר שוב, אבל נדאג שהמקום שנהיה בו, יהיה בו מזגן עוצמתי. סגור, קבענו. וגם אתם, מאזינים יקרים, אם בקיץ הבא
יזדמן לכם להגיע לברצלונה, אני מזמין אתכם לקפוץ לנבדה. תוכלו להתקרר שם וליהנות מגלידה מצוינת, ואני בטוח שגיל ושאר העובדים שם יטפלו בכם ממש כמו אורחים של כבוד. לפני שנסיים, אני רוצה לומר לכם כמה דברים. אם אתם אוהבים את הפודקאסט שלי, ואתם חושבים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לדרג אותו באפליקציה, ולעשות לי עוקב. זה יעזור לי מאוד להגיע לאנשים נוספים, שאולי לא שמעו עדיין על הפודקאסט. חוץ מזה, אתם מוזמנים כמובן להיכנס לאתר הקופי שלי. שם תוכלו לעקוב אחריי, לתמוך בפודקאסט, לקבוע איתי שיעורים פרטיים, או לעשות מנוי שווה במיוחד. טוב, אז יאללה. נראה לי שזה הכל להפעם. אני מקווה מאוד שנהנתם, ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.